טוב, נחזור לעניין. הארץ, העולם הזה. באפריל 1950 קניתי את העולם הזה. היו לי ביד 8,000 לירות. שילמתי בשביל העולם הזה 7,300. נשארו לי ביד 700 לירות בשביל הון חוזר, בשביל להריץ את השבוע, שזה כלום. וזאת הצרה שליוותה את העולם הזה מאותו רגע עד הסוף המר. אף פעם לא היה לנו כסף. העולם הזה, הייתי צריך לנהל את העולם הזה כך שלפחות יקיים את עצמו. בזמנים הטובים היה קצת יותר, בימים הרעים היה קצת פחות, אבל תמיד היה על סף הקיום. יש 40 שנה. קניתי את העולם הזה בפסח 50. היה לי זמן להרכיב מערכת. לקחתי, אדם בא אליי, לא היו צלמים, לא היו אז צלמי עיתונות קבועים, היו פרילנסרים שהלכו, צילמו מה שהלכו מעיתון לעיתון, למכור את התמונה. העולם הזה לא היה סטאף בכלל. הנה אני עומד, ערב פסח 1950, ביד עיתון שלא הופיע שבוע, משאורי קיסרי היה נוהג לעשות חופשה בפסח. עם 3-4 חברי מערכת שאספתי מחוג מכיריי. עדיין בלי צלם מערכת, שאז כאמור לא קיים. אבל עם רעיון מאוד מאוד ברור מה אני רוצה לעשות. זאת אומרת, התוכנית של העיתון שאני רוצה להוציא היה ברור לגמרי, ולא היה לו שום קשר עם העולם הזה כמו שהיה קיים באותו רגע. למה אני קניתי את העולם הזה בכלל ולא הקמתי שבועון חדש? שבועון חדש היה נשאר עיתון עם כמה מאות או משהו כזה קוראים, בעוד שהעולם הזה הייתה לו תפוצה קיימת. והאסטרטגיה שקבעתי לעצמי הייתה להמשיך כאילו לא קרה כלום. להמשיך בעולם הזה במתכונתו הקיימת, ולאט לאט, משבוע לשבוע, לשנות את הדברים עד שזה היה העיתון שרציתי תוך כמה חודשים. זאת אומרת, לא להפסיד את הקוראים הקיימים, עד כמה שאפשר, ולהוסיף קוראים חדשים.